חברים, יש לי משהו מאוד חשוב לומר לכם. נכון, בדיוק הבוקר במחשב שלי, טוב, בוא ניכנס פשוט לבית. אז, ההורים שלי בטלפון יש לי דברים חדשים. הולכים לקנות את הדברים החדשים של הסדרה הזאת. אני אראה לכם איך היא נראית. של הסדרה של אני אראה לכם. חכו. אני אגיד לכם מתי מצאתי את זה. טוב, אז מצאתי. יופי, עכשיו אני מגיעה לזה. לא, זה לא שם. שנייה, אח שלי צריך את השירותים. טוב, אז עכשיו כנראה מצאתי את המקום. לא! אני קוראה. כן, יש לי... טוב, אני חושבת שזה כאן. ככה קנייה. הנה, פה, בבקשה. זה מתחיל לעצבן. טוב, בקיצור זה כאן. קורמי, זאת הבובה אהובה עליי. זאת הבובה אהובה על חברה שלי, וזה מלודי שיש בכיתה. ילדה בשם כזה. כן, חברים. אני קורא לה מי אמור, אבל בלב שלי יש חור, צבע שחור. אני ניסיתי לא לזכור את כנסי לבית. ביוש.